פעם אחת תקשיב, לא תצעק. אתה יודע מה הכי מרגש אותי בהמנון המדינה? מה שהכי מרגש אותי זה שבהמנון שלנו יש את הדבר שהוא התכונה הכי יפה בעם היהודי, והיא אומץ. אומץ תמיד להאמין שאפשר, תקווה, תמיד להאמין שאפשר לעשות יותר טוב, שאפשר לעשות יותר טוב, שמגיע לנו לחיות פה חיים עצמאיים, להיות עם חופשי. לא אמרתי, להיות עם חופשי, להיות במקום שבו... שקט, אתם לא צריכים להגן עליי, זה בסדר, כולם פה יודעים מי מסית ומי מדבר על תוכן. להיות עם חופשי בארצנו. מה זה אומר עם חופשי? אתה יודע, לפני שאני התגייסתי לצבא, ואגב שרון, אני התגייסתי לקורס טייס, אז אל תדבר איתי על מי ציוני ומי לא. לפני שהתגייסתי לצבא עשיתי משהו שהוא חשוב לא פחות, וזה ללכת לשנת שירות בטבריה. ואני הגעתי לבית ספר בטבריה, אני רוצה לענות לדליה על השאלה שלה. אז יאללה, אז תעני. וגיליתי, בטבריה, אתה יודע מה ההשקעה לתלמיד בטבריה, שרון? כן. אתה יודע מה ההשקעה בתלמיד בטבריה? תלמיד בטבריה מקבל מהמדינה השקעה של פחות מ6,000 שקלים בשנה. לעומת זאת, שרון. אני גיליתי בית ספר שהיה בו צוות נהדר, אבל היו בו כיתות צפופות, והיו בו תלמידים שבכיתה ט' החליטו מה יהיה העתיד שלהם, אם זה יהיה ספרות, או שזה יהיה להמשיך בלימודים לבגרויות, והיו שם ילדים שלא יכלו להגיע לבית ספר כי הם היו צריכים לעבוד בשביל ההורים שלהם, כי לא היה מספיק כסף בבית. ואתה יודע מה הסיבה לזה, שרון? הסיבה לזה היא השקעה של המדינה, כי המדינה שלנו החליטה לא להשקיע מספיק בתלמידים בפריפריה, כי המדינה שלנו החליטה שיש תלמיד ששווה יותר ותלמיד ששווה פחות. יש תלמיד שמגיע לו ותלמיד שלא מגיע לו. זה מה שהוחלט. ושרון, כשאנחנו מדברים על תקווה, אנחנו מדברים על תקווה באמת, ותקווה זה לתת לכל תלמיד את מה שמגיע לו. תקווה זה אומר איפה גדלת? ברוטשילד? בנתניה. בפוזה של האוהל ברוטשילד? בפוזה של האוהל? איפה גדלת? ילד את מה שמגיע לו. תקווה זה חינוך חינם מגיל אפס. כל מה שעשית במחאה חברתית תקווה זה שהכיתות שלנו לא יהיו צפופות. תקווה זה שלמורים שלנו יהיה מספיק כסף את החינוך הכי טוב לילדים שלנו. זאת תקווה. אתה מאמין בהמנון, אז תאמין בתקווה. היה כדי להגיע לכנסת, אל תתעסק בהפחדות, לקבל ג'וב, תהיה אמיץ, תדבר על מה שאתה באמת מאמין. תודה רבה לכם. תפגין איזשהו אומץ, ואומץ אמיתי זה לתת לכל אזרח ישראלי את הבסיס כדי שהוא יצמח להיות אדם טוב ועצמאי. זה חינוך חינם מגיל אפס, זה משכורות טובות למורים שלנו, זה לעצור את העסקה הקבלנית בבתי ספר, זה להחזיר את האחיות לבתי הספר, ושכל תלמיד, לא משנה מאיפה הוא גר ואיפה הוא גדל, יקבל את הזכות לחינוך טוב ולחיים עצמאיים. זה